בתוך מי המחשבה מופיעה, כשהשאלה משלימה את עצמה, עד למחשבה הבאה, במרווח, עדות שקטה נמצאת שזה מי שאתם עצמכם. למקד את תשומת הלב במידה ואתם חשים, מזהים את עצמכם. מי רואה כשאין מחשבה? מי נמצא מאחורי כל מחשבה?
מתוך מי מחשבה מופיעה ונעלמת. היא מחשבה מופיעה ונעלמת מעצמה. מה חסר תנועה? Sorry.